תודה רבה לאדם וליוכי. כמו שהבנתם, זה באמת רק כמה פיסות קטנות מתוך הדוח הזה, שהוא עתיר וגדוש בנתונים שלא צריך ללמוד אותם. וביקשנו, כמו שאמרתי, מכמה אנשים, שניים מהם גם בריאים ואיתנו, להגיב. הראשון הוא הפרופסור ראובן שניר, למד באוניברסיטה העברית, עוסק במחקר הספרות הערבית, בעיקר השירה המודרנית, מתרגם שירה מעברית לערבית ומערבית לעברית, וכעת הוא מכהן בשנתו השישית כדקן הפקולטה למדעי הרוח באוניברסיטת חיפה, מה שנראה לי הישג בלתי ניתן לתיאור. ראובן, בבקשה. תודה, תודה, דבור. מאחר שאנחנו בכנס של משוכנעים, אני מאוד שמח שאביעד קליינברג לא חסך שבטו מאנשי מדעי הרוח. חשוב להישיר מבט אל עצמנו, בין השאר אל מחדלנו, מחדלי אנשי מדעי הרוח, מחדליו של מי שרוצה, או לפחות מי שאומר שהוא רוצה, בטובתנו. קראתי בעיון רב את הדוח. אני אדבר על הכשלים המערכתיים יותר, פחות על העניינים של מדעי הרוח עצמם. הדוח הוא משהו באמת נפלא, ואני מאוד מקווה שהוא ישתכלל בעתיד. אני עוד רגע אדבר על כמה נקודות שצריכות שיפור בדוח הזה. אני מדבר גם מתוך ניסיון, כמו שדרור אמר, של כמעט 6 שנים כדקן, שהתחיל לתפקידו עם מורשת כמעט בלתי אפשרית. נכנסתי לתפקיד מיד לאחר עשור האבוד של ההשכלה הגבוהה, שבאוניברסיטת חיפה זה היה סוג של, תסלחו לי על הביטוי, נקבה, קטסטרופה. מדוע? בדיוק בתקופת העשור האבוד, לפתע גילו באוניברסיטת חיפה שאנחנו אוניברסיטה עם רגל חסרה. אין לנו מדעי הטבע. ואז בריצת האמוק להקים את מדעי הטבע, פגעו בצורה אנושה במדעי הרוח, גם במדעי החברה, כשהרגולטור ות"ת משקיף מבחוץ ושותק, ואפילו קורא קריאות עידוד מן היציע. בכלל לא מעניין אותו שבמרחק 100-200 מטר בקו אווירי מאיתנו, יש מוסד בעל מוניטין בינלאומי, שאין לו בכלל מדעי הרוח, מדעי החברה, אבל יש לו קצת מדעי הרוח, בכלל לא רעים. אני אתייחס למחדלים של הרגולטור, שלדעתי לא מילא את תפקידו, בתקופות מסוימות בהמשך. עוד הערה מקדמית, אני תלמיד של שירה ערבית. ואנחנו נוהגים לומר בערבית, כמה מילים בערבית צריכות להישמע בפורום הזה. כולו יבקי על הלילה. כל אחד בוכה על הלילה שלו, לא לילה במובן של ההפך מיום, אלא לילה האהובה שלו. כל אחד בוכה על האהובה שלו. נקודת המבט שלי היא נקודת מבט של פקולטה למדעי הרוח בפריפריה, בשוליים. ואני משתמש בפריפריה במובן שיפוטי מנקודת המבט של המרכז, של האקדמיה הישראלית. יש מי שחושב שלנו בפריפריה לא מגיע נתח צודק והגון מן הנכסים הלאומיים בתחום מדעי הרוח. כמובן, מי שיושב כאן במכללות מבין על מה אני מדבר, מי שיושב כאן מבאר שבע, אם הם מחלו על כבודם והגיעו לפה, מבין מה שאני אומר, יכול להיות שגם בר אילן מבינה מה שאני אומר, בוודאי המכללות, בוודאי המכללות. כעת למספר הערות טלגרפיות הנוגעות לדוח, הותו לי אומנם 10 דקות, אבל אני חייב להודות שזה חלק מן השיפור, הרבה בזכותה של מלכה, שלא רק אנשי המרכז הקנוני מוזמנים לדבר. לפני כמה שנים לא היה סיכוי בעולם שהיו מזמינים חברי סגל מאוניברסיטת חיפה, ממכללת החווה או אוניברסיטה הפתוחה. לא היה סיכוי בעולם. זה שינוי מבורך ביותר למי שחושב שיש פעילות אקדמית מחוץ לגני סחרוב ומחוץ למדינת תל אביב. עכשיו לגבי ההערות, לגבי תואר ראשון, יש יותר מדי תלמידים בתואר ראשון במדעי הרוח. אני בחיפה הייתי שמח לקצץ 500 סטודנטים מיד, כדי לאפשר קיימות ומצוינות של מדעי הרוח. בסגנון שהיה בתקופת לימודיי בשנות ה-70 בגבעת רם בירושלים. הלוואי, למה אני לא עושה את זה? כי אז ההנהלה תקצץ לי מיד 50 תקנים בהיסטוריה, פילוסופיה, תולדות האמנות, מחשבת ישראל, ועוד תחומי מחקר לא רווחיים במרכאות. ביום שנכנסתי לתפקידי, נפגשתי עם המנכ״ל, הוא הוציא לי תוכנית מהמגירה, יש לך 160 תקנים במדעי הרוח, אתם צריכים להיות רק 100 תקנים, לא יותר, לא מגיע לכם יותר תקנים. נשארנו 160. ואין סיכוי
שהרגולטור, ויש לי ניסיון בזה, יתערב וינקוף אצבע. 500 התלמידים האלה, המיותרים לחלוטין, נמצאים בלימודים כלליים, ברב תחומי. ובתכניות סגורות למיניהן שלא לא התעקפתם עליהן, שזה סוג של הקומבינה הזאת. להוסיף תלמידים כדי לקבל יותר את השיפוי המיוחל מבטד. התלמידים האלה לא צריכים ללמוד באוניברסיטת מחקר. לא צריכים ללמוד באוניברסיטת מחקר. תואר שני זה כמעט אותו דבר. חלק גדול מן התלמידים לומדים בתוכניות במסלול ב' שאינו תואר מחקרי. מעטים מהם כותבים תזות. כדכן הייתי מעדיף לקבל סטודנט אחד שכותב תזה, על פני חמישה שלא כותבים תזה. אנחנו אוניברסיטת מחקר, ככה אומרים. אגב, להתייחס בדוח להיסטוריה ישראלית, בעצם היסטוריה של עם ישראל, בהיסטוריה כללית, בכפיפה אחת, זה עירוב מין בשאינו מינו. ואני אסביר מדוע, בעיקר בחיפה, לעניין מספרי התלמידים. בהיסטוריה כללית אין תוכניות סגורות. מה זה תוכנית סגורה? זה תוכנית שמיועדת, שתוך שנה אתה מקבל תואר שני, שלושה סמסטרים, אין שם תזות, אני לא רוצה לדבר על רמת ההוראה. המספרים הגדולים של תלמידי מאה בהיסטוריה של עם ישראל ולימודי ארץ ישראל בגלל התוכניות הסגורות. מבחינה אקדמית הפיצול הזה בין היסטוריה כללית להיסטוריה של עם ישראל הוא לא טוב לדעתי, הוא לא טוב לדעתי. ונדמה לי שהדוח של 2007 של האקדמיה הצביע על, על הרעה החולה הזאת. אבל אני יודע לשחק את כללי המשחק. אמרו לי תביא סטודנטים, תשאר עם אותם כללים, אני מביא סטודנטים. יש חומה סינית בין התחומים הדיסציפלינריים לבין התוכניות הסגורות או הלימודים הכלליים. תואר שלישי, בשנת 1990 היו 800 דוקטורנטים, בשנת 2014 היו כבר 2000. אני חושב שיש יותר מדי דוקטורנטים במערכת. ולא כולם ברמה המתאימה. עדיף היה להישאר עם 800, אבל לספק להם תנאי למידה ומלגות טובות. אני יודע את זה מבחינה אישית, אני הדרכתי עשרות תלמידי מעבר דוקטורט. עכשיו במחשבה לאחור, 30% מהם לא תרמו דברים משמעותיים למדע. כשאתה צעיר ואתה רוצה להוכיח שאתה יודע להנחות, וגם לעתים לכתוב את הדוקטורט לתלמידים הלא כל כך טובים, כדי לצבור נכסים אקדמיים לקידום, אתה עושה את זה. אבל אני חושב שזה ניסיון של לא מעט מרצים שהגיעו לרוויה מסוימת בהנחיה. בעניין תקנים, הירידה בתקנים של הסגל הבכיר, לדעתי היא מוצדקת. בוודאי במקומות שבהם, בהיעדר מעורבות של הרגולטור, נקלטו אנשים שלא היו צריכים להיקלט. מסיבות שכל אחד במערכת יודע אותן, ולא כדאי להרחיב את הדיבור עליהן בפורום הרציני הזה. אגב, הירידה במספר התקנים בטכניון נובעת מסיבה פשוטה, אנחנו השתלטנו, במרכאות, על הוראת מדעי הרוח בטכניון, ואנחנו מלמדים שם, מרצים שלנו יורדים לטכניון ומלמדים את מדעי הרוח בטכניון. בין היתר גם בקורסים מתוקשבים. ברגע שאחרון חברי הסגל מדעי הרוח בטכניון יפרוש לגמלאות, לא יהיו שם עוד תקנים במדעי הרוח בטכניון. זה משהו שהרגולטור היה צריך לעשות לפני שנים. אבל הוא התפצע באמצעות רגולציה טבעית. תחומים נעלמים בגלל חוסר תיאום בין אוניברסיטאות. לימודי רוסיה, לטינית, יוונית, לימודי אפריקה, שזו תוכנית סך הכל שהתחילה טוב, אבל לא כל כך הצליחה. רעיון למשל בתחומי מחקר זנוחים, מינוי משותף בין שני אוניברסיטאות, חצי תקן פה, חצי תקן שם. זה דברים שהרגולטור צריך לעשות. הרגולטור אומר שהוא רוצה את טובתם של מדעי הרוח. זה לא הוכח בפועל. כמו שאמרתי, בשנים האחרונות יש תזוזה מסוימת. עכשיו לעניין תוכניות ההעשרה בתחום מדעי הרוח. תלמידים שראויים ללמוד מדעי הרוח לומדים בפקולטות אחרות. לומדים בפקולטות אחרות. מרצים שלנו שהולכים לטכניון ממש נלהבים מהרמה, מהיכולת שלהם ללמד אנשים שלומדים מתמטיקה, אבל הם מתעניינים בשירה. ולכן תוכניות ההעשרה הן כוח המציאות. וחשוב שוות"ת יתעצב את התוכניות האלה. הוא עשה את זה במידה מסוימת, אבל לאחר מכן נסוג. אין סיכוי שהנהלות האוניברסיטאות
יעשו זאת אם ות"ת לא יצבע תקציבים לעניין הזה. ואני חושב שגם צריך לספור את התלמידים האלה, או חלקם לפחות, כתלמידי מדעי הרוח. מילה על הרגולטור, שכמו שהבנתם, אין לי סבירות רצון רבה ממנו. מכתבים שאתה שולח בכלל לא נענים, לא מכבודם לענות על מכתב של דקן מדעי הרוח. לדעתי גם רקטורים לא יענו לו. מודל ההוראה, ותסלחו לי שאני אומר את זה בבוטות, ואמרתי זאת גם ישירות לגדי פרנק, מנכ״ל ות"ת, מודל ההוראה הוציא לזנות את הפקולטות למדעי הרוח, בעיקר באוניברסיטאות החלשות תקציבית. אני נדרש להרבות תלמידים כדי לשמור על מספר התקנים, ואני מרבה תלמידים בלימודים כלליים ובתכניות סגורות. הגיע הזמן להחליט על שיפוי יותר גבוה על תלמידי מדעי הרוח, כך שנוכל לצמצם את מספר התלמידים, או לספור תלמידים שאנחנו מלמדים בפקולטות אחרות. והגיע הזמן שתהיה רגולציה של תחומי הלימוד בהסכמה בין אוניברסיטאות המחקר. אין סיבה שבמדינה כל כך קטנה, עם 5 אוניברסיטאות מחקר שמלמדות מדעי הרוח, כל אוניברסיטה תנסה לטפח את כל תחומי המחקר. זה מביא אותי לנקודה המצערת הבאה, בעקבות ההערה של דרור על פורום מדעי הרוח. קיבלתי גם מייל מהמזכירה שלך שהיא רוצה לכנס פורום מדעי הרוח. אני פרשתי בתיקת דלת מהפורום של מדעי הרוח שהתקיים קודם, והסיבה פשוטה מאוד. אין סולידריות בין הפקולטות למדעי הרוח. במקום לעבוד אחד מן השני, יחד עם השני, עובדים אחד נגד השני, האוניברסיטאות הוותיקות רומסות את הפקולטות שנמצאות בפריפריה. אני אתן דוגמה. כאשר מומד שלנו זוכה מלגת אלון, ולא במקרה דני, הוא עוסק באתיקה, נכון? במה הוא עוסק? חשבתי באתיקה. טוב, למה אתה מקלקל לי? הפילוסופיה, אתה יודע, בסדר? פילוסופיה, זה נכון. ויום לאחר מכן, לאחר שהוא זוכה, אוניברסיטה ותיקה, שלא ננקוב בשמה, מציעה לו תקן, ונשיא ורקטור אותה אוניברסיטה לא מתערבים, למרות שאני פונה להם, והרגולטור שותק. זאת לא התנהגות מוסרית. כאשר אנחנו עושים חיפוש להיסטוריון, באוניברסיטה אחרת ממתינה בצד למסננת שלנו, ואנחנו מוצאים לו מכתב והם מציעים לו מיד תקן. באמת בושה וחרפה. אתם תגידו שוק חופשי. אני מעולם לא הסכמתי לשתף פעולה במשחק המכוער הזה. המקרים האלה מאוד מחמיאים לי, מאוד מחמיאים לי, ולנו שאנחנו יודעים לעשות את הבחירות המתאימות. אבל יש גם נקודות אור. יש גם נקודות אור. ויש לי הוכחה מצוינת שהרגולציה נבונה והוגנת והגונה מצליחה. אני רוצה לשבח באמת במילים חמות ביותר את הקרן לקידום מדעי הרוח של יד הנדיב וות"ת, ובעיקר את דוקטור אשר רגן. באמת, הוא עושה, והוא יודע שאני משבח אותו עכשיו לא כדי לקבל, כי אני מסיים את תפקידי. הוא הוכיח באמת שאפשר לעשות רגולציה חכמה, לפתוח את השורות, לעודד שיתוף פעולה בין הפקולטות השונות, ולהראות שהוגנות וענייניות והגינות משתלמות ומקדמות את מדעי הרוח. לראשונה בתולדות האקדמיה הישראלית, בוועדות של יד הנדיב, התוכניות שלנו נשפטו בצורה הגונה והוגנת. לראשונה. זה לא היה, לפחות ב-30 שנותיי באקדמיה. ועוד מילה טובה על הניצנים הראשונים של עבודה נכונה ומבורכת בתיכונים. למשל, שיתופי הפעולה בין אוניברסיטאות, מחקר, לבתי ספר תיכוניים, ואנחנו עושים את זה הרבה. למשל, העבודה שלנו בבית הספר הריאלי, כאשר תלמידים מקבלים קרדיט על לימודים אצלנו. או כאשר מגיע אליי תלמיד במעלות, בן 15, גאון, רוצה ללמוד מדעי הרוח, אבל אין לו כסף לממן את הלימודים, אני ממש מיד פותר אותו מתשלום שכר לימוד. הוא יעשה תואר במדעי הרוח, ולא מעניין שאחר כך הוא ילך להייטק. הוא יעשה תואר במדעי הרוח. וכמובן, עמותת דרך רוח, בראשות ליאור פרלמן ודוקטור סיגל פרלמן נאור, שעושה עבודה מצוינת. הם הגיעו אליי לפני 5 שנים, ואנשים בפקולטה שלי העליבו אותם, התייחסו אליהם כמו פנטזיונרים. אבל אני נתתי בהם אמון, ובאמת העבודה שהם עושים היא עבודה מצוינת. אני לא ארחיב כאן, כיוון שאני מבין שבמושב הבא הם ירחיבו בנושא הזה. שם העתיד ליצירת עתודה של תלמידים איכותיים למדעי הרוח. תודה.